שלום, אני דוקטור סיוון גורן ארזוני מהמחלקה ללימודי אסיה באוניברסיטת בר אילן, ואני רוצה לספר קצת על הקורס שלנו, קורס על רפואה מסורתית באסיה. זה קורס שמשותף למחלקה ללימודי אסיה ולפקולטה לרפואה בצפת, אז אנחנו עושים אותו בזום, ובעצם אנחנו מתמקדים בכמה מסורות של רפואה מאסיה, ברפואה הסינית, ברפואה ההודית, ברפואה הטיבטית וגם קצת ברפואה הפרסית. הגשתי את הקורס לקול קורא של האגף ללמידה והוראה, ולשמחתי הרבה קיבלתי אותו, וזה אפשר לי, א', באמת להזמין אנשים מכל מיני תחומים, וב', ליווי פדגוגי צמוד. השתמשנו בחשיבה ביקורתית, הטלנו הרבה ספק בדברים שראינו אותם. היה חקר אישי, גם במטלות פודקאסט הקטנות שהם עשו לאורך השנה, וגם במטלה האחרונה שהיה צורך לעשות איזושהי השוואה. אני מאוד מקווה שהם נחשפו לתפיסות עולם שונות, כי היה לנו את שתי הפקולטות, כן? אז אנשים שמצד אחד באים נורא מהעולם המדעי, היה לנו המון עיסוק בהאם אפשר לבדוק את הדברים, האם אפשר למדוד, איך מודדים את הדברים האלה. ומצד שני, אנשים שבכלל המדידה לא מה שמעניין אותם, ומעניין אותם הודו או סין או ארצות אחרות באסיה. היום אנחנו נמצאים כאן בקמפוס כי היה לנו סיור ליקוט עם נעמה אשכנזי. הכנו של מרגיע, מצמחים שליטטנו בקמפוס, שצומחים פה סתם ואף אחד לא שם לב עליהם ודורכים עליהם, אבל הם צמחי מרפא שלנו מהטבע כאן הישראלי. זה סיום מאוד כיפי לקורס שהיה מעניין, מחדש, גם של התלמידים המתקדמים במדעי הרפואה מצפת, וגם של התלמידים של לימודי אסיה כאן מהקמפוס המרכזי.